אבי אלכסנדר בלאוסוב נשאל כל חייו שאלה אחת. למה אדם שנולד למשפחה פרובוסלבית ברוסיה אנטישמית בוחר להיות מורה לעברית וליהדות, תומך נלהב במדינת ישראל ומשורר ביידיש, השפה הנשכחת כמעט של יהודי אירופה? מה מקור הקשר הבלתי מוסבר הזה לכל דבר יהודי? השפה, הדת, התרבות? לא הייתה לה תשובה. היה משיב בדרכו, גלגול נשמות. במסמכי מדינה רשמיים היה מצהיר כי הלאום שלו הוא רוסי, ושפת אמו היא יידיש. Mein Sled in jenem Land verschotten ist mit Schneien. Mein Sled in deinem Land nicht kennt die Kaffen stehen. Mein Wort in deinem Land noch kortschet sich in Wehen. Mein Wort in jenem Land schon knapp wer kann verstehen. Sie ist heiserig mein Stimm, zerbrochen ist mein Dude, inmitten dem Gesang, es hat Atem mir verfehlt. Und ich geh raus vertogen mit Berfuß Jehude, zu schweigen Neugafeug mit Gor der ganzer Welt. אבי נולד ב-1948 בעיר סמרה שעל גדת הנהר וולגה. הוא התחנך אצל סבתו וסבו שגידלו אותו באהבה ובמסירות. סבו ידע מספר שפות ולפעמים היה משוחח עם הנכד באנגלית. בגיל 2 אבא ידע כבר לקרוא ולאהוב שירה. בגיל 12 נפל לידיו ספר תנ"ך. מי שקרא אותו עלתה בליבו התשוקה לקרוא אותו בשפת המקור. בביתו של המורה לעברית למד גם יידיש. מאז חייו של סשה בלאוסוב, תלמיד בית ספר סובייטי, הפכו לחיים של בחור ישיבה. בבוקר בית ספר ושיעורי בית, ואז עד מאוחר בערב שאלות ותשובות, תנ"ך ותלמוד. היהדות הפכה להיות השקפת עולמו. אבי סיפר שיום אחד נכנס לבית הכנסת בעיר וניהל שיחה ארוכה עם רב הקהילה. הרב השתאה לשם הידיעותיו העמוקות של הבחור הרוסי, והודע שהוא בקיא בשפה ובמסורת היהודיות אפילו יותר מבחורי הישיבה עצמם. לימים כשהרב הלך לעולמו, כמה מחברי הקהילה היהודית בסמרה אף הציעו למנות במקומו את אלכסנדר בלאוסוב. בתחילת שנות ה-80 אבי היה כבר משורר יידיש נודע. שיריו פורסמו בברית המועצות, בארצות הברית, קנדה, פולין, ישראל ומערב אירופה. הוא התכתב עם אברהם שלונסקי, ומרים ילן שטקליס תרגמה כמה משיריו לעברית. Der Tag ist heiß und der Tag ist schön und es ist schwer so durch Midberg gehen. Mir ist das Herz und der Midberg pust nur inmitten Samt, nur inmitten Samt flackert auf
a Kust. Zies es nit kein Träum, was mein Auge tut sehen. Es ist denn zu lieb mir, als ein Nest geschehen. Und am Boden still hat sich mir der Herd, beim Geschich herab, heilig ist die Erd. Schreck sich nicht, mein Knecht, bloß ein kleiner Trott in der Mitte von Kust. Und was sein mit Gott, eins mit ihm zu sein, euch ist der Gebot. Und in Feuerflamm stell dem letzten Trotz. אבי תרגם מ-20 שפות ושלט לפחות ב8 שפות אירופאיות. קרא ודיבר גם בערבית. בסמרה הוא נחשב לעוף מוזר. הרי איזה מין אדם הניחן בכישרונות שכאלה יוותר מרצונו החופשי על עיסוקים המביאים כסף ותהילה. למשל לזכור עבור הקג"ב מכתבים המגיעים מחוץ לארץ, או לחקור טקסטים סלאביים עתיקים, או ללמד ספרות סובייטית. כשעמד לשאת את אמי, הוריה היו עובדי עצות. מצד אחד החתן המיועד אינו יהודי, ומצד שני יהודי מדי, וזה עלול להיות מסוכן. ואכן בשנות ה-70 הוריי נמצאו תחת מעקב הקג"ב, ואבא הוזהר רשמית שיואשם בפלילים בעוון הפצת תעמולה ציונית. רוסי בדם ואורתודוקסי באמונתו, הוא החזיר עשרות מיהודי סמרה אל שפתם ואל תרבותם. בדצמבר 1990 עלינו גם אנחנו לארץ. Stillte Dächer schlafen Gräue mit den Täuben, und die Nacht hat uns gefinstert in die Fenster alle Scheiben. Fahre die Augen hat zerwiegt sich, aber fliegelt der Lantern, und in pusten schwarzen Himmel, und in pusten schwarzen Himmel zittert kaum a blauer Stern. Beim Lantern bat sich häflich, lieber Haverfreund Lantern, nehmt ruf mich auf die Fliegel, trockt weg zum blauen Stern. Da ruf mich auf die Fliegel, trockt weg zum blauen Stern. Durch der Finsternis von Himmel fliehen mir a Pfeil von Beugen, und die Schein von blauen Stern liegt auf meine Gräue. Sagt zu mir, mein Freund Lantern, sagt zu mir, mein Freund Lantern, kriech herab, schon angekommen. Was ist das? A Weg in Himmel und eine einsame Lantern, und neben ihm es steht a Dichter, und bett sich zu die Stern. Was ist das? A Weg in Himmel und ein einsam
lem ihm steht a Dichter, und lem ihm steht a Dichter. Und bett sich zu die Stern, und bett sich zu die Stern. בשנת 1998 הוענק לאבא פרס לספרות יידיש על שם דוד הופשטיין. אבי כתב וגם אמר לעתים קרובות שהוא ימות כשתמות המילה האחרונה ביידיש. אבל הוא נפטר עוד קודם, בגיל 55, ב-27 בינואר 2004. הוא מת לפתע, בעודו יושב בקורסתו האהובה, עם ספר ביד. לפניו בחלון דירתנו שבמעלה אדומים, נראה הנוף שתואר בספר הספרים. על מצבתו חרוט מגן דוד שאחד מששת חודיו ארוך מהשאר ומסתיים ברמיזה לצלב, זכר לשורשיו הפרובוסלביים. ספר שיריו הראשון והיחיד, המנורה בחורף, יצא לאור בירושלים לאחר מותו. Und Neubach bin teilreich mit alle meine Lieder. Ob's hat mein Wort bei euch gefunden heim. Stellt auf ein Denkmal mir von lebendiger Liebe und nicht von teuten, kalten Stein. Chotsch auf der Welt zu kommen, hab verspätet, und wenig wer der Herd hat mein Gebet. Soll mich der Mone nicht wie a Gerzedek, nur wie a jüdischen Poet. Es hat in mein Wort kein Kniepe nicht geklungen, hab Leut Bestellung keinem nicht geläut. Für unser Volk hab auf sein Sprach gesungen und ständig fest in ihm geglaubt. Ohne nicht gewöhnt, kein Novi und kein Richter, beim Ebersten ist gewinn ein ander Mein. Von Chesed und von Treistel soll sein ein Dichter und sich verklinen mit Gewinn.